שלוש, ארבע, ו... על! נו. אפשר לעשות בכל הכבוד, סתם. כן, תעשי, תעשי. אלפיים. אלפיים רשומים! היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז כן, הגעתי לאלפיים רשומים. איזה התרגשות. קודם כל רציתי להגיד לכם תודה, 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 ושוב פעם תודה. אתם מדהימים, אני אוהבת אתכם. אני באמת לא יודעת איך עוד להסביר את זה, כי אני כל כך מאושרת. אז לכבוד המאורע חגיגי, היום מצטרפת אליי כאן יעל, שהיא אחותי התאומה. לא, היא לא אחותי התאומה. היא האחותה התאומה של סיוון, שבטח את סיוון אתם כבר ראיתם בהרבה סרטונים, ויעל היום הסכימה לשתף איתי פעולה ולהופיע בסרטון. תגידי היי. היי. היי גיא. בקיצור, אז היום נעשה סרטון מאוד כיף ומצחיק. זה אמור להיראות מצחיק, כי בוא נגיד שאף אחד לא יצא מהסרטון הזה בשלום. אז יעל היום בעצם תאפר אותי, אבל שימו לב, יש לנו כאן קאץ'. בעיניים עצומות. אז יעל, תראי להם את הכובע המהמם שלך. כן, היא תשים את זה על העיניים, היא כאילו תסתיר את זה, ואז היא תתחיל לאפר אותי. תשים. אתם מוכנים? כי אני מוכנה. בוא נתחיל. באמת לא רואה כלום? לא, לא רואה. אבל את נושמת? נושמת, כן. להתחיל? רגע, אני אוריד את המשקפיים. Talk dirty to me. איך את מתחילה? בואי תסבירי לה. אוקיי, טוב. אני אקח את הדבר הזה. אוקיי, צריך לפתח איזה קולי קולי קסם. ואני אשים את זה על הפרצוף של מיכל. אני אקח מהעתידות של הערוס הזה. איפה הפרצוף שלה? בואי תגיעי. רגע. לקחתי משהו? טוב, אני אשאיר את זה עליי שזה לא יעלם לי. אוקיי. אם היה לך פה זה טוב, איפה אני? איפה אני? אוקיי, זה המצח שלך. הנה. אני גם לא יודעת להפר בכלל יעשה. אוקיי. מה זה? נראה לי לנסה לא להרוס את זה, זה נראה לי יקר. זה מברשת שהוא מתאימה. אני אקח את זה, את הדבר המאוד יפה הזה, אני גם רואה איך זה נראה. זה... כן. אני אקח את זה. אקח את זה. אקח את זה. אני שואל את עצמי. את עצמי עיניים, אני לא תחז על העיניים. וואי, עיניים שלך קורות. אוקיי, לא, לא, אוקיי. כן! אוקיי, זה נראה לי גם יקר, אני לא יודעת, זה לא נראה לי הכל זה יקר. אקח את זה, שזה מאוד... מאוד נפתח. אוקיי. לא, תנסי אחרי. אוקיי, זה משהו. שלך? אסור לבד. אוקיי, כן, פתחת אותו. חייג, אני כעת חוי. איזה יומי, לא לפחד, לא לפחד. אוקיי. גדול. אלי, זה... פרצוף שלך? תעשי מה שצריך. איפה? פרצוף שלך. צד שני. נראה לי זה איזה מייק, לא יודעת. זה... אם תמיד שזה מייקאפ, אני הייתי אוהב את זה. קודם כך וולתי. מה אני צער, אני צער. אוקיי, עכשיו היד שלי מלאה. שלך. עכשיו נתחיל בנכנות.
איזה לוק את מתכננת לעשות לי? לוק מפלצתי, סתם. לא משהו יפה ונורמלי? נראה, אני יפה ונורמלי. לוק של נסיכה, מה נגיד? תראי אחרי זה פצצה, כולם אני עכשיו כל הרבה הזמינו אותך לדייט. אני בטוחה. משהו אחר זה גם עוד יום. כן. אהוב. זה מה שעושים שרוצים לראות כמו ארנב. מה את רוצה שאני אשים לך עוד על הפה? לא. תביני לי, זה החילוק. כולם עושים את זה בעולם. אחרי זה אני יוצאת עם סוואצ'ר מלא מפה. אוקיי, שאלה אחת. מתה מפחד. איפה אני שומעת? לפתוח עיניים או לזכור? לזכור, לזכור. אני לא אשקע פח. זה תוצאי. אוקיי, איפה זה? מה דעתך על הלוק? בינתיים אני לא רואה כלום כי אני בלי משקפיים. אוקיי, אז אנחנו נמשיך בשלנו. איך משתמשים בזה ככה? לעשות צבעים יותר עזים, אולי שתראי. אין בעיה, חכי חכי מה אני אעשה לך זה. לקחתי את זה, מה זה? יהיה! אוקיי, זה נפתח. זה האוזן הקטן הזה? כן, זה טוב. עוד, מה זה? אוקיי, אולי לקחתי את זה כבר, לא יודעת. נראה לי שאחרי מה שהיא עשה לאודם הזה, זה כבר לא האודם האהוב עליי. אמרתי לך, תעשי לי. תמשיך. עצור לך חיוך כמו שלי. רגע, את באמת לא רואה. נראה לך שאני רואה? אני באמת רואה. את לא מנסה לעשות לי לוק. כן. אני אומרת לך, זה של הבעיה הזו, סתם. אני כן מנסה, רגע. ניסיתי לעשות יפה, אבל לא הלך. למרות שאני חושבת שזה זכותו, לא יודע. נגיד ו... התחלתי. עשיתי לעשות לוק יפה, אבל זה קצת הולך לכיוון מפלצת לדעתי, אני אפילו לא רואה את זה, אז זה הולך לכיוון מפלצת. עושים לך סתר, להסתיר את כל הדברים שיש שם. וואי. זה משהו שאת אוהבת? מאוד. לא אגע בזה. לא, את יכולה לגעת בזה. אבל כדאי שזה יהיה... אני לא מבין. אוקיי, נבחר איזו. הפה שלך. זה לא הפה. לא, בסדר. מה עשיתי? לא, זה בסדר. מוגרלת, לא, סתם. נחלס. שלי מאוד צבעוני, את לא אוהבת לשים לי שחור, אני שמה לי. איפה יש שחור? לא יודעת איך אני עושה. אני אחפש דברים דקים, הנה. שחור? אסור לי להגיד. לקחתי את זה. עכשיו בעוד דבר אחרון. מה את חושבת? תכווני אותי, תעשי לי חמחה. לא, תעשי משהו לך. זה דבר אחרון. קר. כל קר? מה אני תמיד שמה? לא, לא תמיד, אבל מה אני שמה כש... אני רוצה שהעיניים שלי יראו קצת יותר... לא שחורות, אבל דגש כזה שחור. איזה... שחורות שחור? דומה...
אני יודעת את זה, שכחתי איך קוראים לזה, הדבר הזה שעושים כזה כמו גל כזה. אז תחפשו, שכחתי איך קוראים לזה. מה זה הפעם? זה לא נגעתי את זה. תוכל, תעשי לי חם חם, פליז. טוב. חם, חם, חם. חם, חם, חם. חם, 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 קפוא, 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 קרח, קרח, חם, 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 טוב, בסופו של דבר היא תמצא את זה. חם! חם! רותח! הנה זה. יפה! בבקשה את זה, אני זוכרת איך זה יהיה. עכשיו בוא נראה אם את יודעת איך לשים את זה בעיניים עצומות. אני אפילו לא יודעת לשים את זה לא בעיניים עצומות. אוקיי, סגירי עיניים. נסתכל בגבלים הקטנים לעשות. נקרא? איזה זה, מי כזה? מה שלך, אני אתם יודע, את יכולה לסבור את זה? אין, אני אשמח. הרסתי את זה? לא, זה בסדר. אתם מוכנים לתגובה שלה, יעל? תורידי את הראש כדי שלא תראי. עכשיו שימי את המשקפיים. וואי, או! כמו אלה שמעברות מיום הולדת. רגע, עכשיו אני לא ראיתי את זה, יש לך מראה. זה קצת נראה מוזר. זה לא הכי מור. שלוש. ארבע, עכשיו אני עומדת לראות את זה. נראית העולם. אומייגאד. יכולתי יותר אבל, יכולתי יותר. אימא'לה. יכולתי יותר, נכון? כן. זה נראה פחות אבל, כי יש כאלה שעושים פה. אני לא מאמינה שזה הולך לעלות ליוטיוב. טוב, אז אני אפילו פוחלת לשים את המשקפיים. לא, זה מאוד יפה. תשימי את זה לפה. אוי, יפה, וואי. זה כבר יצד, אבל בא לי עוד. יכולתי לשים עוד. אז מה אתם חושבים על הלוק? הייתי עמוס. כמו שאתם רואים, זה איפור לערב, זה איפור למסיבה. אני בטוחה שמלא בנים ירצו להתחיל איתי כשהם יראו אותי ככה. ואת לא רוצה לדעת כמה טעויות את עשית. זה צללית. מה זה בעצם? זה ברונזר. איפה לי? מה זה? טוב, אז זה היה כל הסרטון. מקוות שנהנתם. אני עכשיו הולכת להוריד את כל הזוועה הזאת מהפנים שלי. כי אף אחד לא ירצה לראות אותי ככה בחוץ, ואני גם לא אצא ככה לבחוץ. למה לא עוד? תראה, אותי, השקעתי בזה. אז מה אני אומרת בסוף? אז בואי תגידי במקומי את מה שצריך להגיד. מה צריך להגיד? ביי, מקווה שנהנית. את לא זוכרת מה את אומרת. לא, אני זוכרת, בואי תגידי במקומי. אמרת בכלל, היי, נשי! שפה מיכל! לא, זה מה שאני אומרת בהתחלה, מה אני אומרת בסוף? אבל אמרת את זה? אמרתי את זה בהתחלה. כן. שיהיה לכם יום נפלא! אני מקווה שנהנית. אם הדבר הזה לא יהיה להם יום נפלא, תן לכל סיוטים. טוב, אז... רצינית? לכי תעני. למה? טוב, התקשרו עכשיו ליעל. אז כן. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!